הרמב״ם כותב שמי שישמע לי, אני ערב לו שלא יהיה חולה לעולם. איך יכול להיות דבר כזה? איך יכול להיות? אז הוא אומר, החכם, לא, יש שם כל מיני תפריט שהוא אומר מה לעשות, אבל הוא אומר, החכם, אתה יודע למה הוא אומר לך שלא תהיה חולה לעולם? כי הוא בעצם מקדים תרופה למכה. זה מה שאמרת? הוא מקדים תרופה למכה. הוא אומר לך לשמור על בריאות. לדעת מה לאכול, מה לא לאכול, לא לכעוס. אתם יודעים שכעס משפיע על בריאות, הגוף. אדם כשהוא כועס. הוא לא מרגיש. יש לו חשק לאכול או אין לו חשק לאכול? ואז אם הוא יא ולדי עזיז, תאכל משהו כפרה. תאכל משהו, זה טוב, דוחפת לו בכוח. זה לא טוב לאכול. כשאדם כועס זה לא טוב לאכול. למה זה לא טוב לאכול? כי המערכת עיכול שלו אולי עובדת 10%. השתבח שמו לעד, שהסתבחנו איתו לעד. הקדוש ברוך הוא נתן לנו חיישנים בגוף שיגידו לנו מתי לאכול, מתי לא לאכול. עכשיו אתה, איך זה נקרא, צ'עפלקה, יש לך, אתה מצ'ועפלק, יש עליך עכשיו עצבים וכעס. אתה עכשיו צריך מה לעשות? את כל האנרגיות של הגוף, הגוף עכשיו מקדיש לאיפה? לכעסים שלך, לכל החומרים שמופרשים לך בגוף. להרגיע אותך. להרגיע אותך. אז כל הגוף נמצא עכשיו במצב, חיסכון סוללה. אתם מבינים? במצב הזה אי אפשר לאכול. אז לכן גם אין תיאבון השתבח שמו לעד. הבנתם את החוכמה של השם שהטביע בתוך הגוף שלנו? כשאדם לא רעב שלא יאכל. יש כאלה חושבים בכוח. אין עניין בכוח. אתה לא רעב, אל תאכל. אומר הרמב״ם, אתה לא צמא, אל תשתה. אל תשתה. מה, יש עניין בכוח לשתות? לא. אתה צמא, תשתה. אתה רעב, תאכל. מי יודע יותר טוב מהגוף שלנו? אומר הרמב״ם, תקשיבו טוב, מי שרוצה לשמור על הבריאות שלו, ילמד מה זה בריאות. לא יקשיב מה שאומרים לנו לעשות ויעשה וזהו, אני בריא ושלם. צריך לשמור או לא צריך לשמור? בטח שצריך לשמור. חייב לשמור. אבל איך לשמור? הם בעצמם לא יודעים מה לעשות, כל שני וחמישי, היום זה נהיה כבר באותו יום, משתנים ההנחיות, באותו יום, אז תגיד לי מה, אם בארזים נפלה שלבת, מה נגיד אנחנו אזובי הקיר? מה אנחנו נגיד? יש לכם, אנחנו יכולים להגיד משהו? לא יכולים להגיד שום דבר. אז לכן, אם אדם באמת, רוצה לשמור על בריאות, שלא יאמין לאף אחד, ילך וילמד. אני לפני שנתיים וחצי, היה לי לחץ נפשי מאוד מאוד גדול. ברוך השם פתחנו כולל, נסענו, בלי, אין לי מקום, אין לי אברכים, בטח שאין לי כסף. היה לי מבחן מאוד גדול שאני צריך להיבחן ברבנות. השתבח שמו לעד, אז בזמנו היו לי 4 ילדים קטנים, ואשתי הייתה צריכה ללדת. עברתי לבית חדש, אין לי מטבח. ברוך השם, כל הלחצים, מסתם ששכחתי כמה דברים, כל הלחצים האפשריים היו לי בבת אחת. עזבתי בית בירושלים, עברתי לפתח תקווה, כמובן לא בהוראתי, אלא אני תלמיד של הרב ראובן אלבז, הגאון הגדול. הוא אמר לי ללכת לפתוח כולל, נסענו, כמו שהרב אמר לנו, לפני שנתיים וחצי. כשאדם יש לו הרבה הרבה לחץ, מה קורה? פיצוץ במערכת, הצינורות לא מחזיקים מעמד. לחץ, דאגות, חבר'ה, מיליון בני אדם מתים בעולם מדאגות, ממחלות לב, כל חודש. הבנתם? מה זה הקורונה ליד הדאגות? זה אפילו לא ילד קטן, עם חיתול. אתם מבינים ממה אנשים מתים? דאגות. מדאגות, חרדות, פחדים, לחצים. אתם יודעים מה זה נפש? אז כנראה היה פיצוץ במערכת. וכל פעם שאני רוצה ככה לתפוס כמה דקות ללמוד,
פתאום כאבי תופת 8 שעות בממוצע ברציפות של כאבים. אחרי שהיה לי כמה התפרצויות כאלה, הלכנו ובדקנו, אבנים בכסמרה. טוב, מה עושים אבנים בכסמרה? קודם כל הייתי באשפוז כמה ימים, הוא מסמן לי כאילו חוצבים. מה אתה עושה לי ככה? מה זה חוצבים? מזמל. מזמל. איך מוצאים את האבנים, חבר'ה? יש לכם פטנט איך להוציא אבנים בכסמרה? מה, מי אמר לך איך? יפה מאוד, יכול להיות, יכול להיות. אני מנסה לעשות את זה. זה להקדים. זה, הוא אומר, עוד פעם, הוא חכם, הוא בגדר חכם, הוא לא רוצה להיכנס לצרות שהטיפש מנסה לצאת. אתה מבין? אז הוא אומר, תשמע, תחייך לפני כן, לא אין לך אבנים. אבל אנחנו מדברים עכשיו על אחד שכבר יש לו אבנים. אז זה, הסודה, המים, כל הדברים האלה, זה לאבנים בכליות. אני מדבר על אבנים בכסמרה, אז אני אתן לכם את הפתרון הרפואי של עולם הרפואה של היום. מורידים את הכסמרה, הכי פשוט שיש, ניתוח כליל, בלי בעיות, כמה נקודות בבטן, מכניסים לך שם איזה מלגזה קטנה, מוציאים את הכיס, והכל בסדר. לא מחליפים, מוציאים. אין חלקי חילוף. רק מוציאים, אתם שומעים? איך לפתרון, לא? אז אני שומע, תמים, אומר להם, כנראה אתם צודקים, אבל אפשר שאלה, כבוד הדוקטור זורובסקי? אומר לי, כן, בבקשה. מה זה כסמרה? לא צריך את זה, לא צריך, אבל מה זה כסמרה? תמשיך ללמוד גמרא, אתה תלמד גמרא, תלמד ארמית, אתה לא צריך את הדברים האלה, אתה... מה זה כסמרה? דחילק, אתה מסתלבט, אתה רוצה להוריד לי פה איברים מהגוף. מה, אתה רציני? מה זה כסמרה? לא מסביר. לא יודע מה זה כסמרה. טוב, צריך להוריד. אני כבר הגעתי למציאות שאני חותם על תרום ניתוח, ברוך השם, ואמורים כבר תאריך, יש תאריך לניתוח. קדוש ברוך הוא השתבח שמולד, הכניס לי איזה משהו ככה במוח, ואמרתי לעצמי, מה אני עושה? מה אני מוריד כסמרה בגלל שהוא אומר לי להוריד כסמרה? מה אני מאמין עכשיו לכל מה שיגידו לי? תבדוק מה זה כסמרה, תחליט! התחלתי לבדוק מה זה כסמרה. אתם יודעים מה זה כסמרה? אז אני אגלה לכם. אנחנו עכשיו בשיעור קצת... כן. מה זה כסמרה, רבותיי? יש לנו כבד, ברוך השם. הכבד הוא מפריש מרה. שמה צריך את המרה הזאת? המראה הזאת היא בעצם, זה חומר שהוא עשוי לפרק שומנים. עכשיו מה קורה? כשאתה אוכל איזה גיל 2% שומן, הכבד מפריש קצת שומנים, מפרק את הגיל. אבל כשאתה אוכל איזה אסדו, נשמה תאורה, 60% שומן. אין מספיק לכבד בטיפות שלו לפרק את השומן. אז מה קורה? הקדוש ברוך הוא ברא, כיס, שיאגור מרה. הכבד כל הזמן מייצר מרה. ואיפה הוא נאגר כל המרה? בתוך הכיס. אתם מבינים? אתם מבינים את הבריאה? או אתם לא מבינים את הבריאה? אומר, איוב מבשרי, איך איזה אלוקה. אתם רוצים לראות את בורא עולם? אל תחפשו לנסוע לגולן ולראות את הצפון היפה. תסתכלו על האצבעות שלכם. תסתכלו על הכיס מרה שלכם. הכבד מפריש מרה, והכיס קולט את הכל, ואז כאשר האסדו נכנס, הכיס מאפשר לגוף לפרק את האסדו על ידי המרה שנמצאת בתוך הכיס. פשוט מאוד, 1 + 1 = 3. פשוט מאוד, חבר'ה, הכי פשוט שיש. אז אמרתי, רגע, אז לא הבנתי, אז צריך את הכיס או לא צריך את הכיס? זה נשמע שצריך אותו. אז הרופאים אומרים לך, תקשיב, אנחנו נוריד לך את הכיס, אבל מהיום תאכל עד 5% שומן. ואז מה קורה? אפשר לחיות בלי כסמרה עד גיל 120. אבל מה קורה? אדם חי, בהתחלה אוכל 5%. ואז פתאום מגיע איזה חתונה, ומגישים לו איזה צלי מספר 5. הוא אומר, ניתן איזה טעימה קלה. והוא נותן טעימה קלה, והוא לא מרגיש כלום. נכון או לא? אז הוא ממשיך עוד קצת. ואז הוא מתפרק לגמרי, ואז בעצם מה שקורה בלי שהוא שם לב, מתחילים להתווסף אצלו מלא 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 רעלים. למה? כי אין מה שיפרק את כל השומנים האלו. ואז פתאום קבל פיצוץ בצנרת. ככה זה עובד.
מאוד מאוד פשוט, מאוד מאוד פשוט. למה אני אומר לכם את זה? אדם שלא יהיה תמים, שיבדוק. אתה אכפת לך מבריאות? תלמד בריאות. אל תאמין. אל תאמין. אנחנו בלימוד של הגמרא, שתוספות כותבים לך, כתוב בספר כך וכך. לימדו אותנו, אפילו שהתוספות אומרים לפתוח. הרבה פעמים אתה רואה גרסה אחרת, אתה רואה משהו אחר, אפילו גדולי עולם, שאנחנו עפר אפילו לא לרגליים שלהם, גם כן, פותח, בודק, לא מאמין. אלה פה אומרים לך כאן שכל שעתיים, שלוש משנים את הדברים שלהם, לא, לבדוק. לבדוק, כתוב תמים תהיה עם מי? עם השם אלוקיך. עם השם צריך להיות תמים. עם השם צריך. אבל שער הזה, כל אדם יבדוק לעצמו, ובעזרת השם, על ידי זה גם הוא יתחזק, וגם ישמור על הבריאות, וגם ילך בדרך נכונה. תגידו אתם, אש זה דבר טוב או לא טוב? מה אתם אומרים? המן היה תלוי. אתה צודק. אש זה תלוי. במה זה תלוי? אש זה טוב או לא טוב? אפשר לשרוף ואפשר לבשל. אני בחורף יכול להדליק לי איזה אחו קטן להתחמם. אני יכול לבשל פסטה, לעשות לי איזה שניצל על האש. אבל גם חס ושלום, יערות הכרמל. כמה אבדות היו לנו שם? 44 אבדות, שלא נדע. 44 כמניין הנרות. אתם שומעים מה זה? אז אש זה טוב או לא טוב? תלוי במה אתה משתמש בו. תקשיבו טוב. יהודי זה אש. יהודי זה אש. אז הוא טוב או לא טוב? מה זה אש? תראו, כל יהודי ישראלי במיוחד כל הזמן קופץ, כל הזמן באנרגיות, כל הזמן... אתה רואה אותו נכנס בחנות פלאפל, אחרי יומיים שלוש הוא קולט את העבודה, הוא כבר רוצה להיות המנהל, אחרי שבוע הוא כבר מפטר את המנהל. ישר אתה רואה אותו, חושב איך אני מתקדם הלאה. הוא לא רגוע. הוא לא רגוע. אני שמעתי סיפור על שני ישראלים שקנו כרטיס אחד לרכבת. ראו אותם שניים הערבים, אמרו להם, תגידו אתם נורמלים? מה אתם עושים? מה אתם קונים כרטיס אחד? יראו אתכם הכרטיסן, מה יעשה לכם? ייתן לכם בעיטה, מה יעשה? זרוק אתכם מכל המדרגות. אמרו להם הישראלים, נשמות טהורות, אתם במה אתם מבינים? אתם מבינים בבניין, בלוק 20, איתום, מה אתם מבינים? אתם מבינים בבניינים, מכבדים, אבל תתעסקו בבניינים. אנחנו מבינים בקומבינות. כל אחד, והתפקיד שלו. אמרו להם, אתם באמת עולים עם כרטיס אחד לרכבת? אמרו להם, כן. אמרו להם, וואלה, את זה אנחנו רוצים לראות. אמרו להם, בואו תראו, תפדל יא עיוני, בואו תראו. הם עולים לרכבת, והערבים רואים את הכרטיסן, מביאים לו את הכרטיס, כל ערבי קנה כרטיס, ואז הם מסתכלים על הישראלים לראות מה הם יעשו. איך שהכרטיסן מגיע לכיוון הישראלים, הישראלים נותנים ספרינט, לאיפה? לשירותים. הכרטיסן רואה את השירותים קלוז, על האדום, נותן כמה דפיקות, הוא חושב כמה יש בשירותים. אחד. לא מבין שהם שניים. אז הוא נותן דפיקות רבי אליהו, הם שולחים לו את הכרטיס מלמטה, הוא נותן להם ניקוב, מחזיר, הם יוצאים מהשירותים ויושבים. אלה הערבים אמרו להם, מלאק, אתם נוכלים, אתם נוכלים. אמא, לאיזה נוכלים אתם. אנחנו בחזור קונים כרטיס אחד. אמרו להם הישראלים, אם אתם קונים כרטיס אחד, אנחנו לא קונים בכלל. וואלה? לא. את זה אנחנו חייבים לראות. אתם לא קונים בכלל? בואו נה, אתם גברים. קבעו איתם בחזור אותה שעה. הם חוזרים. ביחד. הישראלים, הערבים קונים כרטיס? אחד. הישראלים? לא קונים בכלל. הם רואים את זה, אומרים, בואו נה, אתם לא נורמלים. בואו נה, כרטיסה נתפוס אתכם, אימאלה. מה, אתם השתגעתם? אמרו להם, נשמות טהורות, אתם תצחסקו בשלכם, ואנחנו בשלנו. הם עולים לרכבת, מגיע הכרטיסן, מה עושים הערבים? רצים ישר לשירותים, מי רץ אחריהם? הישראלים, דופקים בדלת, הערבים חושבים זה הכרטיסן, מוצאים את הכרטיס מתחת לשירותים, הישראלים לוקחים את הכרטיס, רצים לשירותים השני,
תגידו, אתם נורמלים, אתם נותנים, תשאלו, מי זה? תשאלו, מי כאן? מה אתם נותנים את הכרטיס? עד היום הם בשירותים שם לא יכולים לצאת. אתה מבין? אדם קצת יחשוב, ישראל, עם ישראל זה עם הקומבינות, עם של אש. אבל אש זה טוב או לא טוב? תלוי. איי, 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 תלוי. מה עושים עם האש הזאת? מה עושים? או שאתה יכול להיות ענק שבענקים, או שבסוף אתה קולט כל חבורה של כמה יפנים, תורא איזה תימנים, אחי עזר יושב שם בראש. מה אתה עושה כאן? בונה. צ'אצ'ו, מה אתה עושה כאן? איך הגעת? מה, אתה שולט על כל היפנים האלה? איך הגעת? עם ישראל, או שהם למעלה כמו כוכבים, או שהם למטה כמו אפר. עם ישראל בכלל זה כוכבים, כל אחד כוכב שביט. אבל זה או למעלה למעלה, או למטה למטה. למה? כי זה אש, יש כוח גדול לעם ישראל. כוח גדול. אז מה צריך לעשות? אני ברוך השם שהתחתנתי, אז אשתי מגייץ, הייתה, כן, היו היה, הייתה מגייצת לי, היום אני משתדל לגייץ לבד, אם אתם רואים כימות זה אני השם, וברוך השם, אתם יודעים, חרדים מתלבשים כמו עורכי דין, לא פחות, עורכי דין מתלבשים כמו חרדים, צריכים כל יום לגייץ, כל יום לגייץ, זה לא פשוט. אמרתי, אני שמח את אשתי, אני אפרנק אותה אחרי שנה, קיבלנו איזה מגייץ כזה על הפנים באירוסין, אמרתי, אני אקנה לאיזה מגייץ, אבל משהו אני אשקיע, איך אומרים? עד הסוף. הלכתי, ביררתי, שאלתי שאלות, וזה, אנשים, אמרתי, הלכתי, תפסתי אברכים עם איזה 10 ילדים, מבוגרים. אמרתי, חבר'ה, תגידו, איזה מגייץ טוב? מה אתם ממליצים? בא לי, זה אחד מבין, תימני, אמרתי, כנראה הוא ממש טוב. תפסתי אותו, מה אתה אומר? הרב בשרי, מה אתה אומר? הוא אומר לי, תשמע, חברת תפעל זה אש, זה משהו טוב. עד היום אני לא יודע אם הוא עבד עליי, כן? הוא אמר לי, תשמע, זה חברה צרפתית, אם אני לא טועה, כך הוא אמר לי, זה משהו, אין. אל תוותר על זה, עם קיטור, עם מרחוק בא עם המגייץ, ווף, מעיפה את זה, החולצה לבד מתגייצת מהלחץ. אמרתי לו, ככה? יאללה, על הכיפק. אמרתי לו, אבל זה, יש מחיר טוב לאברכים, משהו מסופסד וזה. קיצור, באתי, הוצאתי חבילה רצינית, הבאתי את הזה, אמרתי, עד הסוף. עד הסוף, מזכורת של חודשיים. שתבח שמו לעד. בקיצור, לקחתי את המגייץ, בא לי אשתי, הפתעה, שמתי לה את זה ככה, חבר'ה, אתם בעלים טובים, אז אתם יודעים מה צריך לעשות. עטפתי לה את זה כמו שמה שצריך, הכל כמו שצריך, אבל מה? מה הכי חשוב? הפתק. אם זה בלי פתק, זה לא שווה כלום. לא אחריות. הפתק, הפתק של I love you. I need you. אם אין פתק, רבותיי, לא שווה כלום. אחריות. צודק, צודק. אני לא חשבתי על זה, אתה יודע, נראה לי לא לקחתי אחריות. רבותיי, מה שחשוב, מה שחשוב לאישה, זה הפתק, זה הפתק. יונתי, תמתי, רעייתי, בזכותך כל תורתי. זורק לה כמה מילים. דובשניה שלי, ערגלית של תות, אין כמוך, כמה מילים טובות. מי אני? לא אני. למי כתבתי את זה? לדודה שלי. בשבילך הבאתי. איזה שמחה, איזה יופי, פותחת בהתרגשות, באלגנטיות. בסוף היא רואה את המגייץ, היא רואה את המגייץ, נשמה תאורה, היא רואה את המגייץ. וואי, זה מה שקרה בסוף, זה מה שקרה, אל תגלה את הסוף. היא ראתה את המגייץ, אבל אתה יודע מה הטעות שהייתה? יש לי קטעים שבאמת אני מתחיל טוב, יש לי רצון טוב, אבל פתאום, איך אומרים, מתפספס לי קצת. שומע אליהו, מתפספס לי, הפיניש. הפיניש מתפספס. איפה הבעיה הייתה? לא הבאתי, ההוראות, יצרן, איך היו? בסינית. עכשיו, מלא כפתורים, אני לא רגיל, אני רגיל לשים את התקע בשקע ולגייץ. פה, זה מלא כפתורים. וזה נראה גם, גם הוא אומר את זה, זה נראה גם, כאילו אם יש לך כזה, לבדוק שמן, לבדוק זה. אמרתי, מה הולך כאן? עכשיו, הסתכלתי לאשתי, אמרתי לה, תשמעי, לא נעים, אבל אני
בישיבה לא למדנו סינית. תגידי, אצלכם, למדתם אולי במקרה קצת סינית? שאתם לא לומדים ליבה. אם אני לא, זה לא בליבה, היא אומרת לי. זה לא בליבה, אנחנו לא למדנו. אז מה עושים? היא אמרה לי, תשמע, אתה התאמצת, ניסית עד עכשיו, הכל טוב, מכאן, תן לי להיכנס לעניינים. תמיד היא מצילה אותי איכשהו. אמרה לי, תן לי לבדוק את הנושא. אמרתי לה, תודה רבה, קיבלת. בקיצור, לא יודע איך היא, עד היום אני לא יודע, כן? למחרת כבר ברוך השם החליפה לנו את כל הספרון הזה להוראות בעברית. היה לה, היא הייתה, היינו גרים בירושלים, היא הייתה עובדת בבני ברק, הייתי שם אותה בשש בבוקר באוטובוס. הייתה נוסעת, הלוך וחזור. בהלוך ובחזור, עשתה על זה שטייגן רציני, עשתה על זה לימוד כמו שצריך עם האצבע פלפול, מההתחלה ועד הסוף, היה לה מספיק זמן. בקיצור, הגיעה הביתה, היא אומרת לי, תקשיב, אני מונחת, חבל לך על הזמן. אני חשבתי לעצמי, ריבונו של עולם, מגעץ! מגעץ! אני לא רוצה לגעת בו, שאני לא יערוס, שאני לא אקלקל. בלי הוראות. בלי הוראות, אני לא רוצה לגעת, לא רוצה לגעת. תגיד לי, בן אדם הולך בעולם בלי דרך? מה קרה לנו? השתגענו? בלי דרך? בלי דרך זה לא פלא שבן אדם אתה מדבר איתו, אתה שואל איך החיים שלך, הוא אומר לך בתאום. לא, לא סיפורי סבתות. סיפורים אמיתיים. איך הבית מתנהל? על הפנים. איך החיים? סוחבים. תגיד, אתה משוגע? מה קרה לך? אין דרך. אין דרך. יתרו שמע על קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. מה הקשר? קריאת ים סוף, נס מטורף. דרך אגב, איך הוא שמע על קריאת ים סוף? מה היה? וואטסאפ? פייסבוק? אינסטגרם? מה היה? מה היה? מאיפה הוא שמע על זה? איך הוא שמע? היה חדשות 12? אולפן שישי? מה היה? איך, מאיפה הוא יודע על ה... איך אתם? יש לכם תירוץ? נו, ואז מה? לא, אני שואל, אבל כל שמעו עמים, מרגזון, חילחז, יושבי פלשת, אז נבעלו אלופי אדום. מאיפה כל אלה ידעו? אך, הנה התירוץ שמה. עשה את זה בענבה ובצניעות. רק סימן לי עם הידיים, יפה מאוד. מה התירוץ? כל מימות שבעולם נקראו, אדם היושב בבית עם קרונפלקס עם חלב, פתאום אומר, יו, מה זה התופעת טבע המטורפת הזאת? כל הקרונפלקס נקרא לשניים. כל הקרונפלקס נקרא לשניים. אדם עושה איזה אמבטיית קצף בבית, פתאום הוא ביבשה. הוא אומר, מה הולך כאן? היה אחד מסכן, קפץ בדיוק לבריכה ראש, עשה איזה פוזות עם בורג עשה, ונפתח הים לשניים. אתה מבין? נפתח לו הראש, שלחו אותו פצוע קשה, לא יודעים מה יש לו. אתם מבינים? אז כי אנשים התחילו לדבר, מה קורה כאן? אתם יודעים מה קורה כאן? עם ישראל, 3 מיליון איש שיצאו ממצרים. מאיפה? ממצרים? לא יכול להיות. חתול לא יכול לצאת ממצרים. אתה מדבר איתי 3 מיליון בני אדם יצאו ממצרים, עבדים. איפה אתה מדבר? לא יכול להיות. בסוד. הנה, מה זה? תראה את הימים, תראה את הזה, תראה את הפה, תראה. כל מימות שבעולם נקראו. שמעו העמים. אתם שומעים מה זה? איזה ניסים. יתרו שומע על זה וישמע יתרו, הוא שומע קריאת ים סוף. מה קורה לו? אני בא. אבל מה הוא עוד שמע? מלחמת עמלק. מה אכפת לי מלחמת עמלק? מה קרה? מלחמה, היה מלחמה, ניצחו דקה 90, נו מה? מה קרה? מה מיוחד במלחמת עמלק? אתם יודעים? מה מיוחד? איזה יסוד גדול, תקשיבו טוב. תקשיבו טוב מה מיוחד. קריאת ים סוף זה נס, זה חזק וברוך, זה יפה מאוד. אבל מלחמת עמלק, מי זה היה עמלק? עמלק ידע שהוא הולך להפסיד 100%. 100%! אין סיכוי! אתם שומעים מה זה? עמלק אין לו סיכוי לנצח! הוא יודע שהוא מפסיד, אז מה הוא נכנס? מה אתה נכנס למלחמה בכלל? אלא מה המטרה שלו הייתה? לקרר את הגיגית הרותחת. יפה מאוד.
זה כל המטרה שלו הייתה. אמר המלך, אני אמות, הוא ימות, ומה יקרה? אבל עם ישראל קצת יפסידו. שמעתם איזה אידיוט? איזה פסיכי? מה אתה עושה? אתה תפסיד. כן, לא אכפת לי, אבל הם גם יפסידו קצת. גם הם יפסידו. אתה מבין? שם ישמור, אני שמעתי שאנשים פעם שהיו קונים מעילים זה כדי שיהיה להם חם. היום הוא קונה מעיל כדי שלשני יהיה קר. אתה מבין? הוא קונה כדי שהוא יגיד, בואה, תראה מה יש לו, שיקנה קצת. מה, תגיד תמיד, מה אכפת לך מהשני? אמר יתרו, אם יש כזה טמטום בעולם, כשאדם בלי דרך יכול להגיע לכזאת מציאות, אני עוזב הכל, אני נדבק בעם הזה, שיש להם דרך. אתם קולטים, יתרו היה אפיפיור, אתם יודעים מה יקרה היום, אם יבוא האפיפיור עכשיו, בוותיקן, במגדל, ויגיד שם, אחי ורעי, תדעו לכם, כי אני יודע שמה, שאתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים. מה יעשו לו שם? הוא יישאר במגדל או ש... יעשו ממנו נקבים נקבים חלולים חלולים. תגיד, אתה משוגע? איך אתה עושה דבר כזה? יתרו? היה אפיפיור. היה לו הכל. היה לו רכב צמוד, ביגוד והנעלה. היה לו פנסיה גדולה. היה לו רכב... היה לו דלקן אפילו היה לו. הכל היה לו מסודר. אבל הוא ויתר על הכל. על כל הכבוד ועל כל התהילה ועל כל הכסף. אומרים לנו חזל דובשנה שהיה גר בדובשנה של יריחו. לא יודע מה זה, אבל זה נשמע טוב. זה נשמע טוב, דובשנה של יריחו. כן, דובשנית. היה לו הכל ליתרו. אבל ברגע שהוא הבין מה בן אדם יכול להגיע בלי דרך, עד כדי כך, לכזה, לירידה כזאת, לשפלות כזאת, שלחשוב לעשות לשני לא טוב, ואפילו שהוא יפסיד. אתם מכירים את אותו אחד, שהמלך רצה לתת לו איזה פרס, אז הוא בא לשר שלו, אומר לו, תקשיב, אתה הולך לקבל עכשיו מה שאתה רוצה, מה שאני רוצה, גם וולבו, גם וולבו, מרצדס, מרצדס, איזה וילה בסביון, וילה בסביון. אבל תנאי אחד, יאללה, ידעתי שזה לא יבוא לי בקלות. מה התנאי? מה שאתה מקבל, החבר שלך, השר השני, מקבל פי שניים. וואי, סיבכת אותי לגמרי. אז רגע, הוא חשב על וולבו, ואז אומר, רגע, אבל הוא יקבל שניים. יואו, יואו, לא טוב לי, לא טוב לי, לא טוב לי. רגע, אני צריך לחשוב על משהו אחר. מרצדס? רגע, אבל הוא יהיה לו שני מרצדס. אימאלה, אימאלה. מה עושים? וילה בסביון? וואי, שתי וילות, מה? מה אני אעשה? איזה ברווז, משהו זה, הוא לשני ברווזים. בקיצור, כל מה שהוא חושב, יש לו שניים. בסוף, מה הפתרון היה? אמר לו שיוציא לו עין. למה? כדי שיוציא לחבר שלו שניים. אתם מבינים? תגיד, אתה יכול לחיות וילה, וולבו, לא יודע מה שבבב. כל מיני דברים טובים. ומה אתה עושה? מה אתה עושה? מה יש להו? מה אכפת לך? זה בן אדם שאין לו דרך יכול להגיע לכזה מקום. אבל הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו תורתו, תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו, כי הם חיינו ואורך ימינו. זו התורה שלנו, זה חיים, זה דרך, זה דרך. יש לי חבר מספר לי, עולה עם נהג מונית בירושלים. הוא עולה עם הנהג מונית, ואז הנהג מונית אומר לו, אל תראה אותי ככה. הוא לא, מה זאת אומרת? עכשיו כבר שיגיד לו שהסבא שלו זה ככה, ודודה שלו זאת הראשון לציון. אני יודע מה יגיד לו עכשיו, יזרוק לו כל מיני דברים. אמר לו, מה זאת אומרת אל תראה אותי ככה? הוא אומר לו, הבנות שלי, הן לומדות בבית יעקב. באמת? מה הקשר? אתה נראה לי כזה דתי לית כזה, לא נראה לי. הוא אמר לו, כן, הם לומדות בבית יעקב. איך הגעת לזה? הוא אומר לו, אני אגיד לך. הוא אומר לו, אני פעם אחת נסעתי עם המונית. בשעה 12 בלילה, עוצרות אותי 3 בנות, בנות 15, מסמנות לי עם היד, אני עוצר.
אומר לי בנות 15, נראות גמורות לגמרי, בקושי לבושות, רוצות שאני אקח אותם לאומן 17. בסדר, אומן 17. ואז הן שואלות אותי, תגיד, יש משהו? אותי, מה זה משהו? שהוא אדם משהו? מה זה משהו? יש איזה משהו? מה זה משהו? עוד פעם משהו? משהו רפואי יש? שומעים? הוא אומר, קיבלתי שוק של החיים. שאלו אותי אם יש איזה פרחים. אמרתי להם, אני אראה לכם גנן. תגידו, מה יש לכם? אני נהג מונית. מה קרה לכם? איפה הגענו? ילדות בנות 15. איפה הגענו? הוא ככה חשב לעצמו את זה. אמר, יש לי בנות. אז בזמנו הבנות שלו היו בנות 10, 11. אמר, אוטוטו, הם מגיעות לגיל הזה. מה, הם ככה ייראו? הרי הדור שלנו לא הולך ומשתבח. הדור שלנו הולך ומתעלה, או הולך ויורד? הולך ויורד, מה נעשה? צריכים לדעת. צריכים לדעת, מה לעשות? הניסיונות של ההורים שלנו, זה לא הניסיונות שלנו. אתה רואה את ההורים שלנו, איזה כיבוד הורים היה להם. אתה רואה איזה כיבוד הורים, הוא רק היה שומע את הפורט פיאסטה של הסבא, ככה בחנייה, שנת 70. הוא רק היה שומע, כבר היה שם ג'ל בשערות, עומד. היום אבא נכנס הביתה, סתם אני מדבר איתכם על בחור בן 15 ממוצע שלא שומר תורה ומצוות. אבא שלו נכנס, הוא יושב עם בוקסר, מכילה מגבותכם, בלי חולצה, כמה שערות ראשונות שהתחילו לצאת לו בחזה, הוא יושב על הזה, ואבא שלו נכנס. הוא קם כשאבא שלו נכנס. אומר אבא, זוז, אבא, זוז, אתה לא רואה משחק עונה של ביתר, זוז, אבא, זוז, עכשיו הפועל, זוז, אבא, זה. מה אתה עושה? אבא, תכין שוקו, אבא, תכין שוקו. אתה מפריע, זוז. אתה רציני? איפה כיבוד הורים? איפה כבד את אביך ואת אמך? איפה אבא שלך נכנס, תקום, תנשק לו את היד? אבא, אתה רוצה לשתות משהו, נשמה תאורה? אבי מורי עטר את ראשי. איפה, כמה, איפה הכבוד הזה? פעם, לפני 40 שנה, 50 שנה, זה היה בטבע שלהם. זה היה פשוט. היה פשוט. אני טועה? אתם חולקים עליי? אתם יכולים לחלוק עליי? פה זה לא דיקטטורה. אתם יכולים. מה, אתם רואים דברים פשוטים? דברים פשוטים. פעם איזה כבוד היה. פעם הייתה צניעות. לא קשור לדתי, חילוני. הסתכלו בתמונות של פעם, בזה של פעם. נשים שלא שמרות תורה ומצוות, צנועות. אתם מבינים? סבתות כאלה שאפילו לא היו דתיות היו הולכות עם כיסוי ראש. פשוט. אני הייתי חושב כל סבתא הולכת עם כיסוי ראש. לא יודע, בקשור לדת. הייתה צניעות, הייתה פשיטות. היה ככבוד. לא רק להורים. כל אדם שגדול ממך. כל אחד שגדול ממך, תכבד אותו. יש מצווה. והדרת פני זקן. לכבד. פעם זה היה כזה טבעי. אמר לנו פעם הראש הכולל, שפעם היו לומדים תורה כדי להיות תלמידי חכמים. היום לומדים תורה כדי להיות בני אדם. שמעתם? זה המטרה שלנו בלימוד התורה, לקבל דרך. דרך. כדי שלא נצטער אחר כך. שלא נצטער. נגיד מה עשיתי, כמה טעויות עשיתי. כמה טעויות אנחנו עושים. אני שומע אנשים באים מתייעצים איתי, שלום בית, חינוך ילדים. אתה שומע דברים, אתה אומר ריבונו של עולם, עד שאתה שואל איך לצאת, מי אמר לך להיכנס? איזה טעויות, הכי פשוטות שיש. הכי פשוטות שיש, אבל למה זה? כי הם לא לומדים. הם לא לומדים. מה אנחנו עושים כשאנחנו לומדים תורה? מה עושים? לומדים איך להתנהג, איך להתנהל. איך להתנהל, דברים פשוטים. כל החוקים והמצוות שלנו בתורה. בשביל מה הם? כל החוקים והמצוות שלנו בתורה זה בשביל שניכנס לדרך ישרה שיהיה לנו טוב בחיים. אני אתן לכם דוגמה. בגלל שאני אוהב אתכם. בסדר? אתן לכם דוגמה. תקשיבו טוב. פרופסור ג'וסף מרפי.
מי שמכיר אותו מצוין, מי שלא מכיר אותו עוד יותר טוב. לא מומלץ. הוא כותב שאחד הדברים הכי גרועים בערך שאדם יכול לעשות לעצמו זה ללכת לישון כשהוא כועס. שמעתם? אחד הדברים כמעט הכי גרועים שאדם יכול לעשות לעצמו זה ללכת לישון כשהוא כועס. מה יש בזה? כשהוא מתוסכל, כשהוא שונא מישהו. מה יש בזה? מסביר. גוף האדם, כמו שאתם יודעים, בנוי מטריליוני תאים. הרבה הרבה תאים. נו, מה עושים התאים האלה? התאים האלה המחדש בטובו בכל יום, תמיד. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד מחדש בכל שנה את הגוף שלנו מתחילתו ועד סופו. כל התאים האלה מתחדשים כל שנה. זאת אומרת שאנחנו עוברים בעצם תהליך שנקרא תהליך ריפוי טבעי. בלי לעשות שום דבר, בלי לחשוב על זה, בלי לתכנן את זה, כלום. תהליך ריפוי טבעי. איזה כיף. איזה כיף. אבל מה קורה? מתי התהליך הזה נעשה? כל היום. בעיקר מתי הוא נעשה? מי אמר את זה? יפה מאוד. כשאנחנו מה עושים? כשאנחנו ישנים. למה? כי כשאנחנו ישנים, אנחנו לא אוכלים. כשאנחנו ישנים, אנחנו לא הולכים, ובטח לא רצים, ואפילו לא חושבים. אנחנו ישנים. אנחנו נחים. עכשיו יש מה? יש לגוף את הזמן להתעסק בתהליך הזה שנקרא ריפוי טבעי. עד כאן נשמע טוב. מצוין. איפה הבעיה מתחילה? כשאדם הולך לישון והוא לא יושן. אדם הולך לישון והוא כועס. והוא שונא מישהו. איך אחד אמר לי, אמרתי לו, תשמע, דרשתי על נושא הזה של כעס, והסברתי בכל מיני וריאציות שונות כמה זה שווה לנו למחול ולסלוח, ואז בסוף הוא אמר לי, אני מוחל וסולח לכולם, חוץ מאחד. אמרתי לו, אתה חמזה אלוק, למה אתה לא מוחל לו? מה קרה לך? למה אתה לא מוחל? אתה מפסיד! כשאדם הולך לישון כשהוא שונא, כשהוא לא סולח, אז בעצם הגוף שלו בסוג של סטרס מסוים צריך מה לעשות? להתחיל להרגיע, לשחרר כל מיני חומרים להרגיע את הגוף, וממילא אין לגוף זמן פנוי להתעסק בדבר האמיתי שנקרא ריפוי טבעי. אז נמצא, כשאנחנו כועסים, כשאנחנו שונאים, אנחנו בעצם פוגעים בבריאות שלנו פיזית, לא רוחנית, פיזית. אתם שומעים מה זה? אז לכן, הפרופסור הנחמד רוצה לתת לנו איזו עצה פרקטית. הנה, נצא עם משהו היום. שימו לב לעצה. אומר הפרופסור, תקשיבו טוב. לפני שאתם הולכים לישון, הוא קורא לזה, תעשו טקס מחילה. ככה הוא קורא לזה, איזה יפה זה נשמע. טקס, איך עשינו? מחילה. מה זה טקס מחילה הזה? מה זה כל התחאות הזאת? אומר, תקשיב, כשאתה הולך לישון, לפני שאתה הולך לישון, תגיד שאתה חי בהרמוניה עם כולם, ואתה סולח לכולם, ואתה אוהב את כולם. שמעתם? זה קצת מצלצל לכם מוכר, הסיפור הזה, או שאתם עדיין לא... אומרת הגמרא מסכת מגילה, שאלו את אחד התנאים, במה זכית להאריך ימים? אמר להם התנא, כשהייתי הולך לישון, לא הייתי מקפיד על אף אחד. מעולם לא הלכתי לישון, ויש לי איזה רמה בלב על איזה חבר. שמעתם? פשוט, בזכות זה זכיתי להאריך ימים. למה? כי לא עצרתי את הריפוי הטבעי. שמעתם? כמה שווה למחול ולסלוח. לכן מה אומר המדרש? מה צריך להגיד? מה צריך לעשות? לפני שאנחנו הולכים לישון, להגיד, הרני מוחל וסולח לכל מי שהכעיס וקנית אותי, או שחטא כנגדי, בין בגופי, בין בממוני, בין בכבודי, בין בכל השלי, בין באונס, בין רצון, בין שוגג, בין זיד, בין דומה, בין דומה, בין דומה, בין דומה, בין דומה. שמעתם מה זה?
ראיתם? חזל. לפני 2000 שנה. לא צריכים פרופסורים. לפני 2000 שנה חזל נותנים לנו דרך של חיים. דרך של חיים טובים. תתחברו לצינור הזה. לצינור הזה שמשה רבנו הוריד לנו אותו לפני 3,300 שנה בהר סיני. וקיבלנו אותו מדור דור. מדור דור. גדולי ישראל האמיתיים שקיבלו מהגדולים ומעבירים לגדולים שלנו והגדולים מעבירים הלאה. תתחברו לצינור הזה. זה דרך אמיתית. דרך של שלום בבית. דרך של שלום בחינוך הילדים. דרך של שלום עם עצמך, שזה הכי חשוב. יש הרבה אנשים שמסוכסכים עם עצמם. יש הרבה אנשים מסוכסכים עם עצמם. וזה הכי גרוע. לכן הרב אומר, לכן אומר הרב להגיד מה? לפני השינה למחול ולסלוח לכולם. בשביל מי? בשביל להפיל עליך עוד תיק? לא מספיק 613 מצוות? עוד תיק? איזה תיק? נשמה תורה? מה זה תיק של בית ספר? איזה תיק? תיק 2000? איזה תיק זה? נשמה תורה זה בשבילך. זה בשבילך. אני רוצה שיהיה לך טוב, אז אני מביא לך דרך. חזל אלוהי הפסיכולוגים הכי גדולים בעולם. למה? כי הם לא ניסו להכיר מזה האדם ולהמציא המצאות. הם לקחו, מאיפה הם לקחו? מהתורה שהייתה קדמה לאדם. מהתורה, הסתכלו על התורה וברו את הבן אדם. הם לא הלכו הפוך. שם אין טעויות, שם אין נדמה לי. שם הכל ברור. שם הכל ישר, הכל אמת. ואנחנו קיבלנו את הפריבילגיה הזאת. אנחנו קיבלנו. ואתם בגדר חכם לב ייקח מצוות. יושבים מגיעים כל שבוע. ושותים בצמא דברי תורה, דברי אלוקים חיים. ומקבלים דרך. אתם זכיתם. אתם זכיתם להיכנס לדרך אמיתית. להיות מחוברים לגדולים. זה זכות. לא הרבה בדור הזה זוכים לזה, לא הרבה. ברוך השם שהרבה שמתחזקים, אבל להיות מחוברים, זה לא כל אחד זוכה. להיות ממש ממש מחובר. אתם יודעים מה זה עשה אצלי כשאני הבנתי את התובנה הזאת, שאני עכשיו ככה משתף אתכם ביחד. כשהבנתי את התובנה הזאת, שבעצם כשאני אומר קריאת שמע על המיטה, אז אני לא עושה טובה לחזל. כשאני אומר קריאת שמע על המיטה, אני עושה טובה למי? לעצמי. לעצמי. אני מחזק את המערכת החיסונית שלי, לא של חזל. את של עצמי אני מחזק. אז אני עושה לעצמי טוב. אתם יודעים מה זה גרם לי? זה גרם לי לבוא לבן שלי, בן 6. הילד שלי בן 6, לא חייב להגיד קריאת שמע על המיטה, נכון? אבל עכשיו שאני מבין, עכשיו שאני מבין, שתשמע, כשהוא הולך לישון כשהוא כועס על מישהו, אז הוא מפסיד. אז מה, לא חבל כך שגם ייהנה מהפריבילגיה הזאת? זה לא עונש שאני דוחף לו בגיל 13. זה חסד של השם שנתן לנו. אז לא חבל? אז אני משתדל ככה, מתי שאני מספיק להגיע מוקדם הביתה, הרבה זמן זה לא קרה לי, אבל לפחות פעם, ועדיין אני אומר את זה כי אני מאמין שזה יקרה מתישהו, אז כשאני מגיע הביתה מוקדם, והילדים ערים, אז ככה הייתי נוהג ככה לקרוא סיפור. פעם לזה, פעם לזאת, כל פעם למישהו אחר. ואז באותו יום שהגעתי ככה בהתלהבות, בהתלהבות שאני מדבר איתכם עכשיו, היה התור של הבן שלי. אז אני נכנס, הבת שלי הגדולה, היא לא פריירית, יצאה כמו אמא שלה. אז מה עשתה? עשתה תרגיל. מה, אני לא, אני רוצה לשמוע סיפור. אבל זה לא התור שלי. אז מה הבעיה? כמו האלה עם הכרטיס של הרכבת, כן? מה, מה קומבינה? מה עשתה? התחבאה מאחורי המיטה, שמה על עצמה סמיכה ככה פוך. לא ראיתי אותה. אתם מבינים איזה תמים אני? בקיצור, אני נכנס, תופס את הבן שלי. עכשיו, היא שם, חכה לשמוע את הסיפור. יש אקשן, עניינים, כל מיני רעשים בדרך. היא רוצה לשמוע את הסיפור. לא נוח לה, אבל שווה, מסירות נפש. ואז אני מדבר עם הילד. אני אומר לו, יהודה צדיק, תגיד לי, היום מישהו בגן, הכעס אותך, מישהו פגע בך, מה איזה מילה לא במקום, שתף את אבא, שתף את אבא לי.
תן פה איזה קצת שיתוף קטן. היה איזה משהו. ומתחיל ככה לדובב אותו ולדבר ועניינים. אחיות שלך, משהו, אמא, אבא, היה איזה משהו ככה, הציק לך, אתה מתוסכל, כועס, להוציא ממנו קצת דיבורים. אני בעד לדבר עם הילדים כמו גדולים. ואני רואה נפלאות מהדבר הזה. ממש. הם מבינים הכל. להסביר להם. בקיצור, אני מדבר איתו, ואז אני אומר לו, תשמע, בוא נסלח לכולם. מה אתה אומר? בוא ככה, בוא נמחה לכולם, בוא נסלח. בסוף הבת שלי שמה מתייבשת. מה הולך כאן? הרימה תפוך, אמרה, אבא, מה קורה כאן? בוא נבאתי לשמוע סיפור. יצאתי עם הרצאה, מה קורה כאן? אה? אמרתי לה, תראי מה זה, איזה שועל, הצ'ושו השועל. ככה בת על אבא, אה? אתה מתביישת, אני אראה לך מה זה. אתה מבין מה זה? אומרת לי, באתי. לדבר עם הילדים, אתה מבין שזה שווה להם? אתה מבין שזה כדאי להם? זה כדאי. חז"ל באים בעצם לתת לנו כלים לחיים, אתם מבינים מה זה? כלים לחיים. היה איזה גוי, אולי שמעתם עליו, אני מאמין ששמעתם, בשם נלסון מנדלה. שמעתם את השם הזה? מה הוא? במבה שמעתי. איזה במבה? בקיצור, נלסון מנדלה, הוא היה 27 שנה בכלא בדרום אפריקה. למה הכניסו אותו לכלא? מה הוא עשה? שדד בנק? מה הוא עשה? על מה תפסו אותו? מה תפסו אותו? אה? נלחם על חירות. מי אמר את זה? נלחם על חירות. מה היה האג'נדה שלו? מה היה הקו שלו? מה היה הקו שלו? הקו שלו היה שוויון. זה הקו שלו היה. הוא נמאס לו שמה? שהם כל הזמן שמה למטה. אז מה עשה? נלחם על זה. ועל זה הכניסו אותו לכלא 27 שנה, והוא היה בכלא אכזרי מאוד. היה נמצא בלי תנאים בכלל. הוא מספר שהוא היה ישן בקור של דרום אפריקה בלילה, עם מכנסיים קצרות, חולצה קצרה, בלי סמיכה. בלי מיטה. אין תנאים. אוכל, כלבים בקושי אוכלים את האוכל שהוא אוכל. שמעתם מה זה? היו נותנים לו להתקלח, רצו לשבור אותו נפשית. היו מסתכלים עליו שהוא מתקלח. רצו לשבור אותו. מכל הבחינות. איזה התעללות הוא עבר. הוא מספר שאחד הדברים הקשים ביותר שהוא עבר, זה שנתנו לו לחפור בור. נתנו לו לחפור בור. והוא חשב ששם תהיה קבורתו. ושלא נדע, כשבן אדם מבין שזה הוא הולך להסתלק מן העולם, איזה פחד אוחז אותו. ואז תוך כדי שהוא נשכב בתוך הבור, אני לא יודע מה הוא עשה, קרא קריאת שמע, אני לא יודע מה הוא עשה, אבל מה עשו לו? מחילה מגבותכם, עשו עליו צרכים, קטנים, ככה. עשו עליו. למה? להשפיל אותו, לשפור לו את הרוח. במשך 27 שנה עבר התעללויות. מה לא עבר? ואחרי 27 שנה הוא משתחרר. ואיך שהוא משתחרר, ישר לוקחים אותו, ומי בירה עמיקתה, מי הבור העמוק הזה, איפה הוא מגיע? להיות נשיא של דרום אפריקה. מה קורה לבן אדם כזה? מה קורה לבן אדם כזה שעכשיו יש לו כוח? נוקם או לא נוקם? אתם יודעים מה הוא עשה? הוא הזמין אליו לביתו את כל אלו שהתעללו בו, שעינו אותו, שהרביצו לו, שהשפילו אותו, שביזו אותו. את כל אלו הוא הזמין לסעודה אצלו בבית. ואמר להם, אני סולח ומוחה לכולכם. גוי. הסתכלו עליו תלמידיו ואמרו לו, רבנו, עד כאן? מה זה? איך אתה עושה דבר כזה? איך אתה מסוגל? ודימה הוא אמר להם, אם אני לא מוכל וסולח לכל אלו שהכעיסו אותי והקניתו אותי והרביצו לי והשפילו אותי, נמצא שאני עדיין בכלא,
נמצא שעדיין לא השתחררתי. אתם שמעתם? אני אומר לכם, אני קראתי את זה בספר. כשאני קראתי את זה, אני אומר לכם, אני הזדעזעתי. אמרתי, וואי, וואי, וואי. זאת אומרת, זה לא דרגות. זה לא דרגות. לא צריך להיות עכשיו הבעל שם טוב. הבעל שם טוב זה דרגות. זה משהו אחר. זה כאן מדובר על שינוי תפיסתי בחשיבה. בחשיבה. כל מטרת התורה שלנו וחז"ל, הם באים לשנות לנו כאן את החשיבה. משנים לנו את החשיבה, תבין שלא שווה לך לכעוס. לא שווה לך להיות מתוסכל. לא שווה לך. לא שווה לך, אתה שונא את ההוא וכועס על הזה ולא מדבר עם ההוא. לא שווה לך. ההוא צפצף לך, עקף אותך מימין, אתה יומיים לא נרגע. ההוא אפילו לא שם לב שהוא עקף אותך. אתה יומיים מקלל אותו. מה יוצא לך מזה? מה אתה מרוויח מזה? שורה תחתונה, מה אתה מרוויח? אתה רק מגיע בעצבים הביתה. אשתך הרוויחה, בעל עצבני. מה הרוויחה? מה הרווחת מהכעס שלך? לא מדבר עם ההוא ושונא את הזה ו... באים חז"ל, אומרים לך, נשמה תורה, לפני שאתה הולך לישון, תנקה את הלב. תנקה את הלב, תשמור על הבריאות שלך, לא חבל, תיזהר. הבריאות היום זה דבר, זה מצרך יקר מאוד. נכון או לא? בריאות היום זה דבר מאוד מאוד לא פשוט. אז אתה רוצה להיות בריא, אתה רוצה להיות חזק, תשמור על המערכת. איך שומרים על המערכת? מקשיבים לחז"ל. חז"ל אומרים לך שאתה קם בבוקר, תגיד תודה. מה זה תודה? מודה אני, ברכות השחר, תברך. יש פרופסור שכותב, תרשום לך, תיקח לך פנקס, ותרשום בפנקס כל בוקר שאתה גם, כל בוקר שאתה קם, תרשום תודה לאבא שלי שקנה לי סוואצ'ר של אדידס. תודה לאמא שלי שקנתה לי נעליים של נייק. תודה לסבתא הקטנה שהביאה לי זה. תודה לבורא עולם שיש לי ברוך השם שכל. תודה. תקחי לכתוב תודות. כל יום תכתוב 5 תודות. מה זה השטות הזאת? מה זה השטות הזאת? תסתובב עם פנקס, כל יום תכתוב 5 תודות. בשביל מה? אז הוא מסביר לך איך זה עובד. כשאתה כותב תודה, על מה אתה אומר תודה? זאת אומרת שמישהו עשה לך טוב. מישהו עשה לי טוב. כן, מישהו עשה לך טוב. רגע, אז אם מישהו עשה לי טוב, אז זה אומר שמשהו, אוהבים אותי. נכון או לא? שיש לי דברים טובים. בעצם האמירת התודה שלך, זה גורם לך להתבונן על הדברים הטובים שיש לך, וממילא הפוקוס נמצא על הדברים הטובים, ויהיה לך שמחה בלב. איך אדם נהיה בבעסה? שאיפה הפוקוס לא נמצא? בדברים הלא טובים. מהדברים הלא טובים? תלוי איפה הפוקוס שלך. שמעת? תלוי איפה הפוקוס, על מה אתה רוצה להתמקד. איפה אתה מסתכל? אתם מכירים את המורה שבאה לתלמידים שלה ולקחה דף A4, עשתה נקודה שחורה ואמרה לתלמידים, תלמידי חביביי, מה אתם רואים כאן בדף? הילדים בכיתה א' הצביעו, אמרו לה, המורה ציפי, אנחנו רואים כאן נקודה שחורה. לא, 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 תסתכלו יותר טוב, מה אתם רואים כאן? אמרו לה נקודה שחורה. אחרי שהיא שיגעה אותם כמה דקות, אמרו לה בחיית דינק, תגידי מה רואים כאן, אנחנו רואים נקודה שחורה. אמרה להם, מה אתם לא רואים דף לבן? מה, אתם רואים רק את הנקודה השחורה? אתם לא רואים דף לבן שלם, A4, הלו. אלא הטבע שלנו, איפה להתמקד? דווקא בנקודה השחורה. כאן הטבע שלנו להתמקד. איפה שתתמקד, שם תהיה מונח. איפה אנחנו מתמקדים באישה שלנו? מה שהיא עשתה או מה שהיא לא עשתה? את האמת. שימרו את כפרה, איפה, מה? למה הילדים ככה נראים? למה לא עשית כביסה? היא אומרת לך, אבל כל הבית שטוף כפרה. אתמול התלוננת למה הבית לא שטוף. היום כשהוא שטוף, אתה שואל למה הילדים לא היו במקלחות. תגיד מה, אתה חושב אני רובוט? אם אתה תתמקד בדברים הטובים שאשתך עושה,
ממילא תגדל אהבה, תסתכל בדברים הלא טובים שהיא עושה או לא עושה, אז יגדל דברים אחרים. השאלה איפה אתה מתמקד? אז מי קובע? לא היא, היא בסדר גמור, היא עושה מה שהיא יכולה. אז מי היה לא בסדר? אתה. שאתה מסתכל על הדברים. היא אותו דבר, כן? גם היא צריכה להסתכל על הדברים הטובים בך. על מה אתה לא מהיר, לא על מה אתה מהיר. כל אחד צריך לדעת לתפוס ולהסתכל על הנקודות הטובות. בשביל מי? לא בשבילה, בשבילך. שאתה לא תהיה מתוסכל, שלך יהיה טוב, שלך יהיה כיף. אומרים לנו חזל, תגיד מודה אני בבוקר, תברך ברכות. בשביל מי? בשבילך. זה התודות שהוא אמר לך לכתוב הפרופסור. אז חזל, אמרו לך, תקנו לך נוסח. אתם מבינים מה אני מדבר? חבר'ה, זה מתנות. זה מתנות. זה זכות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את הדרך הזאת. זה זכות. אני נכנסתי לישיבת אור החיים בגיל 19. בגיל 19 נכנסתי. קמתי יום אחד בבוקר, הקיר היה מתקלף לי על הראש. קמתי בצבע לבן. כל הקיר סיד על הראש שלי. עם הסיד על הראש התחלתי לרקוד. למה? אמרתי, השתבח שמו לעד שאני כאן. שאני לומד דרך לחיים. אני רואה בחוץ מה קורה. בתוך עמי אנוכי יושבת. אני רואה מה הולך בחוץ. אני לא באתי ממאה שערים. ששם גם יצאת משער אחד, יש לך עוד 99 לברוח. אני הייתי, חבר'ה, גדלתי פה, איפה גדלתי? גדלתי בגן התקווה, למדתי במקיף יהוד. פה אני איתכם. אני יודע בדיוק איפה העולם הולך. ראיתי. ופתאום אתה נמצא במקום עם דרך, עם סידה על הראש שחלתי לרקוד. למה? הבנתי, זה מתנה של השם, שמכניס אותך למקום שיש לך דרך. מה יותר טוב מזה? מה יותר טוב מזה? הדבר הכי טוב בעולם. חבר'ה, להתבונן, לא היה מי שאמר ברוך השם עד שהגיע יתרו. ברוך השם אשר הציל אתכם מיד מצרים. ברוך השם, להתחיל לדעת, להודות. לא להתרגל, לא לקבל דברים כמובנים מאליו. לא כדברים, הכל מובן, לא. לדעת, להודות, שום דבר לא מובן. יש לך אישה, יש לך ילדים, אתה בריא, ברוך השם, יש לך ידיים, רגליים, עיניים, אתה רואה. יש לי חבר, כשאני נכנסתי לישיבת אור החיים, הוא כבר היה תלמיד חכם גדול. הוא עזר לי שם, החזיק אותי. ואז יום אחד הוא מספר לי, שהוא בגיל 16, הלך לחוף ירושלים. מכירים? תל אביב. זה החוף של הילדים, נכון? בקיצור, הוא מספר לי, שהוא בא ככה להסתכל ככה, ומה קרה? באותה שנייה, בום! איבד את הראייה. סיפור שחבר שלי מספר לי. איבד את הראייה. הוא אומר לחבר של החבר'ה, הוא חשב, הוא לא הבין מה קרה. לאט לאט הוא קולט, הוא לא רואה. הוא התחיל לצרוח, לפקוט, החבר'ה קלטו שזה רציני. ישר הזמינו אמבולנס. לקחו אותו לבית חולים. הוא מוצא את עצמו שוכב בבית חולים עם בגד ים, פרחים. מה אני עושה כאן, ריבונו של עולם? הוא יושב בתוך בבית חולים, בודקים אותו, לא יודעים מה זה. אין תשובות. מטיסים אותו לבוסטון. הוא מגיע לשם לבית חולים, לאחר כל ההבחנות והבדיקות מגלים מחלה נדירה, מאחורי העיניים שלו גדל עצם, והעצם הזה מסתיר לו את הראייה. הבנתם? מה עושים? הוא אומר שהוא שומע את הדוקטור, אומר לאמא שלו, אין מה לעשות, תקני לבן שלך מקל של עיוורים. מקל הליכה. הוא אומר, הבן אדם מת. גמרא אומרת שאדם שלא רואה, הוא נחשב כמו מת. אתם שומעים? זה לא סיפור שאני ממציא, זה בן אדם שמספר לי. חבר, תלמיד חכם גדול. והוא אומר לי, תקשיבו טוב. אני לא זוכר את השם של הרב, אבל הוא הלך לאיזה רב גדול, הרב הזה הגיע אליו, והוא אומר לו, הרב,
אם אתה תיכנס לישיבת אור החיים, אז אתה תחזור לראות. שמעתם? אמר לו דבר מוזר, כן? כנס לישיבה גם, כאילו זרק אותו ישר, אתם יודעים, בדרך כלל אומרים שוויה שוויה, לאט לאט, אבל כנראה הוא הבין שהוא צריך איזה מכת חשמל רצינית, כדי להוציא אותו מהבוץ. אמר לו, זרק אותו ישר. אמר לו, אם אתה נכנס לישיבה, בלי ליטופים, בלי נשיקות על המצח, כלום, ישר, פח. הוא מספר לי, הוא התחלתי להתפלפל איתו, אמרתי, שמע, הרב, יש בגרויות, יש זה, יש עניינים. הוא אומר לי, תראה איזה טיפש הייתי. הוא אומר, התחלתי להתפלפל, תגיד, מה אתה מתפלפל? עיוור נחשב כמו מת. מה אתה עושה? קפוץ על המציאה, הבטיח לך, הראשון שהבטיח, הרופאים לא מבטיחים כלום. הפוך, מבטיחים לך ההפך. הוא אומר, אבל עם כל הקושי, היה לו קשה. בסוף הוא נשבר, ונכנס לישיבת אור החיים. תקשיבו טוב. הוא מספר שהעצם התחילה לחזור אחורה. אבל מה לא חזרה לגמרי? עד היום, עין ימין הוא לא רואה. יש לו משקפיים שעדשה אחת זה דמה. עדשה אחת הוא לא רואה. אבל רק עדשה אחת הוא רואה. בהתחלה גם לא היה לו משקפיים. עכשיו נהיה לו משקפיים מספר נמוך. אבל ברוך השם, הבן אדם הוציא רישיון. לומד תורה. לומד תורה. תלמיד חכם גדול מאוד. עכשיו הוא צריך לפתוח כולל באזור המרכז. תלמיד חכם גדול מאוד. יודע המון ספר. המון ספר הוא יודע. אתם שומעים מה זה? והוא אומר לי, תקשיב טוב. יש לו עין אחת. והוא אומר שאם היו אומרים לו עכשיו, לפני שהוא ראה, כמה הוא מוכן לשלם על עין אחת? אם היו אומרים לו מיליון דולר, על עין אחת! עין אחת הוא לא רואה. עין אחת הוא כן יראה. האם הוא מוכן לשלם מיליון דולר? מה אתם אומרים? מיליון דולר, זה משכנתה, זה עניינים, זה להשתבד, להשתעבד כל החיים. ברור שיקח את זה, קופץ על זה. מיליון דולר! מיליון דולר. עין אחת! מה אנחנו נגיד? יש לנו שתי עיניים. בחינם? בחינם. איך אנחנו צריכים לקום בבוקר ולברך ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם פוקח עבריים? מה זה מובן מאליו? זה לא מובן מאליו, אבל זה תלוי כמה אנחנו מתבוננים. כשאתם קמים בבוקר ומברכים פוקח עבריים, תרקדו, מלביש ערומים, זוקף כפופים, כמה יש להם פריצת דיסק? ברוך השם, אתה הולך, מרגיש כאילו כל העולם, באמת בשבילך נברא העולם. איך אתה עולה, אה? כמו איזה עבדאי, כמו... תגיד, תודה, השתבח שמו לעד. מתי אתה מתחיל להעריך? כשכואבת לו השן. איי, אני זוכר כמה לי השן, היה לי איזה דלקת בשן, שן בינה, קליק. בקיצור... התפללתי בנץ, למה? לא ישנתי כל הלילה, התפללתי בנץ. איזה צדיק יסוד עולם, לא מבינים, רואים אותי בנץ שם. מה קרה? לא, אני מחמיר. מה? קצת כאב לך השן, קצת כאב לך השן. וואי, וואי, וואי. בלי הרדמה אמרתי לרופא, תוציא את השן, תוציא את השן! למה אומר לי, הרדמה לא עובדת עם דלקת. אמרתי לו, לא אכפת לי, תוציא את השן. אחר כך רדפתי אחריו. אמרתי, אתה משוגע, כמעט הרגת אותי. מה, אתה השתגעת לגמרי? אומר לי, אבל אתה רצית. אבל לא ידעתי שזה ככה כואב. אני הרופא או אתה הרופא? אתה רואה בן אדם מדבר שטויות. מה, אתה משוגע? ההרדמה לא עובדת עם דלקת. חבר'ה, הנה, נתן לכם עוד טיפ. תיזהרו, לא לעשות עקירה בלי... כן. אתה משוגע? אני אכלתי חס שלום. הרגשתי שאני כבר... כולה שן, כולה שן. שן קטנה. תגידו תודה רבה. יש לכם שיניים ברוך השם. יש כאלה, אין להם שיניים, זה כבר תותבות. אין להם שיניים. אתה מבין? תגיד תודה, יש לך שיניים. עשיר, עיניים, שיניים, ידיים, רגליים. מה זה, סתם? סטיקר.
חבר'ה, זה התבוננות פשוטה. להתבונן, לרקוד, לצאת מפה משהו היום לרקוד. איזה טוב השם, אני לא ברסלב אבל, אה? איזה טוב השם. לרקוד, לשמוח. יש לי אישה, יש לי ילדים, כל אחד מה שיש לו. כל אחד מה שהשם נתן לו. למה צריך להגיד סוחבים? אלא כי יכול להיות יותר טוב. למה יכול להיות יותר טוב, כפרה? למה יכול להיות יותר טוב? למה אתה חושב שיכול להיות יותר טוב? מה, יש מישהו שעשה טעות בכל המערכת? יש מישהו שטועה כאן בכל הניהול? אתה חושב שאתה יכול לנהל יותר טוב את העולם? היה אדמור שאל את התלמידים שלו, אם נותנים לכם שרבית של פייה טובה, והייתם יכולים לשנות מה שאתם רוצים בעולם, מה הייתם משנים? אחד אמר שלא הייתי משנה שלא הייתה שואה. אחד אמר שלא יאסון הכרמל, אחד אמר שלא ימותו האלה, אחד לא יישרפו אלה, אחד לא, כל מיני אסונות שהיו, שהיו צערו אותנו מאוד. אמרו לו, מה הרב היה משנה? אתם רוצים לדעת מה אני הייתי משנה? כן, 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 הרב, מה הרב היה משנה? אני אגיד לכם מה הייתי משנה. מה היית משנה, הרב? לא הייתי משנה כלום. למה? יש לך שרבית. למה לא תשנה? קיבלת רשות. אמר להם, אם אני אשנה, או יחשוב לשנות, זה אומר שאני מבין יותר ממי שאמר והיה העולם. שאני חושב שאני מבין. כי הרי מי עשה את כל מה שאתם רציתם לבטל? מי עשה? בורא עולם. ואם הוא עשה את מה שעשה, אז מי אני שאני עכשיו יחשוב שאני יותר טוב ממנו? מי? יש כאלה חושבים שהקדוש ברוך הוא עשה טעות בזיווג שלו עם אשתו. את האמת הרב? וואלה באמת, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובה, אבל איזה תקרית, הייתה פדיחה קטנה, זה אשתו. זה הפדיחה היחידה שבורא עולם עשה פדיחה. פה הוא לא התערב. תגיד, זה רציני? אומרים בחז"ל, מה הקדוש ברוך הוא עושה בעולם? מזווק זיווגים. הקדוש ברוך הוא שלח לך את האישה הכי טובה לך, שיכולה לסבול את השטויות שלך ואת ההתנהגות שלך. ואותו דבר הפוך. הקדוש ברוך הוא שלח לאישה את הבעל הכי טוב בשבילה. זה אמונה פשוטה שלנו. זה הדרך. דרך ישרה וברורה. אם אדם חי בצורה כזאת, אז החיים שלו מתוקנים, חיים שלו טובים. אבל כשאדם מבין, יש טעויות בעולם, יש כל מיני פדיחות, תקריות, הכרה, טועים, טעינו ונטעה. הייתה טעות, אמא שלי צדקה. אבא שלי צדק, לא הייתי צריך. אין טעויות, נשמה תורה. אין טעויות. זה היום השנייה... מודה, אתה שומע אותו, אתה רווק? לא, גרוש. כמה פעמים? ארבע. איך הגעת לארבע נשמה? אתה בן 25. איך התגרשת ארבע פעמים? לא, זה אפשר, כל חצי שנה זה אפשר. מה? איך הגעת לזה? היום לא, זה שטויות, בסדר. בסדר. איך הגעת לזה? איפה להילחם על הבית? איפה לעבוד על המידות? כשאדם מבין שאפשר להחליף, אפשר להחליף. לפי התורה שלנו אין דבר כזה להחליף, זה לא גלגל ספר. אין דבר כזה להחליף, נשמה תורה. כמו שאתה לא מחליף את הילד שלך כשעושה שטויות, אתה לא יכול להחליף את אשתך. אתה צריך להילחם. מה זה להילחם? לעבוד קצת על המידות. קצת קבל דרך, לך קצת לשיעורי תורה, קצת תנו לך סתירות, קצת תקבל קצת כיוון. אני עד היום לומד שלום בית. ברוך השם, אני נשוי 15 שנה, עד היום אנחנו לומדים שלום בית. לפני שהתחתנתי, וגם עכשיו, ועד 120 בעזרת השם. למה ביום שאני אפסיק ללמוד, אני בבעיה. כן, מציאות. כל הזמן אנחנו לומדים, אם לא תלמד, מה יהיה? חינוך ילדים, כל הזמן לומדים. הייתי מגיע לשיעור פעם בשבוע, יום שני, הרב אלבז היה מוסר לנו להבריחים שיעור, היה מוסר לנו שיעור שלום בית. מה היה מדבר איתנו הרב? היה אומר לנו, אז מה קרה? הגעת הביתה, ראית כלים, תעשה כלים! לא מורטים, לא חידושים, לא זה. זה, תעשה כלים, מה קרה? יש לך זקן עד הרצפנו, אז מה? אז זהו, אתה כבר מריה הקדושה? אסור לך לגעת בכלים? תעשה כלים, שמח את אשתך. מה קרה? זה מה שהיה אומר לנו. ככה, דיבורים כאלו. אחרי שאתה שומע ככה את גדול הדור, ואתה יודע שהוא בעצמו, הוא סיפר לנו, פעם יש לו שיעור שהוא מלמד חזון עובדיה.
אז הוא סיפר לנו ככה על הדרך, לא יודע איך דיברנו על כלים חד פעמים, ואז הוא דיבר איתנו, אמר לנו, בליל ראש השנה, ליל ראש השנה הוא אומר, שמתארחים אצלו, ברוך השם שלו חתנים וקלות, ילדים, נכדים, אז הוא אומר, היה הרבה כלים. מי אתם חושבים עשה כלים, הוא אומר לנו הרב? מי עשה כלים בליל ראש השנה? יום הדין! שאתה דבוק ורוצה לקרוא שני ספרים של תהילים, וזה מצוין וזה טוב. אבל אפילו שאתה דורך על כמה אנשים בדרך, לא אכפת לך, כן? אשתך אתה לא סופר אותה ולא סופר את האף אחד ולא חבר ולא כלום, אני בתהילים! ואמר לנו הרב, מי עשה? מי אתה חושב שעשה כלים? מי? הקלות שלי עד שמסכנות שלהם קצת מנוחה, הבנות עד שיש להם קצת... הרבנית הכינה את כל החג והתארחה ו... אומר, אני ישבתי לעשות כלים שעתיים וחצי. עשיתי כלים. לכן אני אומר, כך אומר לנו הרב, כדאי לקנות היום חד פעמי. הוא אומר, זה לפני ליברמן. לכן אני אומר, כדאי לקנות היום חד פעמי. יש גם סירים, גם... אתם שומעים מה זה? מה שאמרנו מהרב? ליל ראש, קצת קבל פרופורציות. מה חשיבות של אישה... מה החשיבות? יום הדין, ריבונו של עולם. מי היה מעלה על דעתו שגדול דור ביום הדין עושה כלים? למה? כי יש לו דרך פשוטה, בלי כל מיני בלבולים. בלי כל מיני תחוות. דרך פשוטה. אז אתה שומע את זה. הייתי רץ הביתה. שתי, איפה הכלים? איפה הכלים? למה? עכשיו אתה מרגיש שאתה עושה כלים, אתה כלי. אתה כמו הרב, אתה כבר גדול הדור. גדול הדור עושה כלים. אתה מבין? איפה הכלים? אתה רואה, מה, את רצינית, רק שתי צלחות. אתה רב איתה עכשיו על זה, למה אין כלים? אתה מבין? חייב למצוא משהו לריב. חבר'ה, זה דרך. זה דרך טובה. אשריכם ואשרי חלקכם, השם ישמור עליכם. שתזכו להתחבר תמיד, תמיד, להיות קרובים לגדולי ישראל. להיות גדולים, זכיתם? להיות קרובים. לגדול מזכי הרבים, הרב הגאון, הרב רפאל זר. זכיתם, זו זכות אדירה. אני, דרך אגב, גם כן לא יודע מי יודע, מי לא יודע. אני לפני 20 שנה הייתי מגיע לכאן לשיעור עם פוני צהוב. ברור השם, גם כן, הייתי גם התחלתי מהשיעורים של הרב. זכיתי. זכיתי להיות קשור לרב, ושתבח שמולד. זו זכות, זכות גדולה. של להיות מחוברים באמת, היום יש כל מיני רבנים. כל מיני רבנים. אבל יש כאלה רבנים, שלא נדע, באמת, כל אחד יבדוק עם רבותיו מי הם הרבנים. אתם זכיתם להיות קרוב באמת לרב צדיק, רב שמחובר לגדולי ישראל, רב שמחובר לדרך האמיתית. זכיתם, אז ממילא הוא מנחיל לכם הלאה דרך טובה, דרך של אמת, דרך של שלום. תורה זה שלום, תורה זה שלום, תורה זה לא פירוד. אם אתם רואים שהתורה גורמת לכם לפירוד, בגלל הקשרויות ובגלל התורה שלכם, אתם רבים עם ההורים ורבים עם האחים ורבים עם החברים ורבים ורבים ורבים. תבינו שאתם חיים בטעות. אתם צריכים לעשות חשב מסלול מחדש. למה? כי התורה שלנו זה רק לאחד, רק לחבר, לא לפרד, לא להפריד. אם התורה שלכם גורמת לפירוד, יש כאן איזה משהו שאתם עליתם על מוקש, ומהר מהר לגשת לרב, שזה העזרה הראשונה קודם כל, שייתן לכם את החטא עין, יעשה לכם חוסם עורקים, ויציל אתכם חס ושלום מדברים קשים. שמזכה אותנו ואותכם, יהי רצון שנזכה להתחזק בתורה, במצוות, במעשים טובים, יהי רצון שנזכה להיות עבדים נאמנים למלך, להיות מחוברים לתורה באמת ולגדולי ישראל, ונזכה בקרוב בקרוב לראות משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.